שלום לכולם. היום אנחנו נלמד איך אנחנו עושים נגזרת של פונקציה לוגריתמית. אז אנחנו נעבוד לפי הכלל הבא, ונגזור לדוגמה את הפונקציה הזאת. נניח y שווה ללוג בסיס 2 של x. אז למה שווה y תג? אז אנחנו נלך לפי הכלל ונראה מה אנחנו מקבלים. אז y תג שווה, אנחנו נראה 1 חלקי הארגומנט של הלוג, שבמקרה שלנו הוא x, אז אנחנו רושמים 1 חלקי x, כפול 1 חלקי ln, ובתוך הארגומנט של הלן, הבסיס של הלוג. אצלנו זה 2, אז פשוט ln 2. מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים 1 חלקי x ln 2. וזה נגזרת של הפונקציה לוג 2 של x. לוג בסיס 2 של x. כעת אנחנו רוצים שנעשה נגזרת לפונקציה קצת יותר מורכבת. אז נניח, נבחר צבע שונה. נניח יש לנו איזושהי פונקציה f של x שווה לוג של בסיס e של x בריבוע. אז למה שווה הנגזרת של הלוג? אז בואו נעשה f תג של x שווה לפי הכלל ולפי כלל שרשרת. בואו נראה. יש כמה דרכים. קודם כל, 1 חלקי מה שיש בתוך הארגומנט של הלוג, שזה x בריבוע. 1 חלקי x בריבוע, כפול 1 חלקי ln e, כי הבסיס שלנו הוא e, כפול הנגזרת הפנימית של הפונקציה בארגומנט של הלוג, שהנגזרת שלה היא 2x. ומכאן קיבלנו ש-f תג של x במקרה הזה היא שווה ה-x מצטמצם עם החזקה, וקיבלנו שהיא שווה ל-1 חלקי x כפול ln e כפול 2. אפשר להוריד את ה-2, להוריד את ה-1, סליחה. וזאת הנגזרת של לוג בסיס e של x בריבוע. אבל שימו לב שבעצם לוג בסיס e של x בריבוע הוא גם שווה ל-ln בסיס e, כי ln זה פשוט הלוגריתם הטבעי, זה לוג בבסיס e, זה בעצם גם שווה ל-ln של x בריבוע. ln של x בריבוע אז גם הנגזרת שלו שווה אז הנגזרת שלו גם שווה ל-2 חלקי x כפול ln e. בואו נראה עוד כמה מקרים מעניינים. כעת נבדוק איך נראית הנגזרת של פונקציה טיפה יותר מורכבת. אז נניח f של x
היא הפונקציה הלוגריתמית שנראית ככה. לוג 2 של 2x בריבוע, כאשר בארגומנט 2x בריבוע. אז איך אנחנו גוזרים דבר כזה? אז זה כבר יהיה על פי כלל שרשרת, f' של x שווה. אז קודם כל אנחנו יודעים שזה 1 חלקי הארגומנט של הפונקציה. הארגומנט של הפונקציה הלוגריתמית כאן הוא 2x בריבוע. אז אנחנו מקבלים 1 חלקי 2x בריבוע כפול הנגזרת הפנימית של 2x בריבוע, שהיא 2 כפול 2x, נכון? כמובן אפשר להוסיף חלקי 1 כדי שיהיה נוח. ובשלב הבא אנחנו כופלים ב-1 חלקי ln של 2, שזה הנגזרת הפנימית של החלק הלוגריתמי. בסך הכל אנחנו קיבלנו ש-2 עם ה-2 הזה מצטמצם, x עם ה-x בריבוע מצטמצם, ונשאר עם הריבוע כמובן מצטמצם, ונשארנו עם, זה הצטמצם, כן? ונשארנו עם 2 חלקי x ln של 2. וזאת הנגזרת של לוג 2 של 2x בריבוע. כעת ננסה לגזור פונקציה קצת יותר מתקדמת, קצת יותר. נחליף צבע. אוקיי, אז נניח f של x היא הפונקציה לוג x של 3x בריבוע ועוד 4x. ואנחנו רוצים למצוא את f' של x. אז f' של x f' של x שווה. אוקיי, קודם כל על פי כלל שרשרת. נגזור קודם כל את החלק הזה. 1 חלקי 3x בריבוע ועוד 4x. כל זה כפול הנגזרת הפנימית כפול 2 כפול 3x ועוד 4. זאת הנגזרת הפנימית של הארגומנט של הלוג, כפול הנגזרת הפנימית של הפונקציה הלוגריתמית עצמה, שהיא נראית ככה. 1 חלקי ln x. ואנחנו קיבלנו שזאת הנגזרת של הפונקציה לוג בבסיס x של 3x בריבוע פלוס 4x. נתראות ונתראה בסרטון הבא.